הנתונים שחושפים את עלות המסתננים, בקשי המקלט, בואו ותראו כמה זה עולה לכולנו, למדינה. אנחנו מדברים על 272 מיליון שקלים, הפעלת מתקני סערונים וחולות, 119 מיליון הוצאות של עיריית תל אביב, 76 מיליון שירותי בריאות במימון המדינה, 56 מיליון פעילות של משטרת ישראל, סך הכל אנחנו מגיעים ל-530 מיליון שקל בשנה. סיגל רוזן, מאי גולן, שלום. שלום סיוון. אז סיגל ומאי, שתיכן מגיעות מאסכולות שונות לחלוטין. נשמח לשמוע את התגובה שלכן, של כל אחת מכן, לנתונים האלה. סיגל, נתחיל איתך. הנתונים האלה מוכיחים שמדינת ישראל משקיעה הון עתק בכליאה של מבקשי מקלט, אנשים שנמלטו מהמדינות שלהם, נסו על נפשם, הגיעו אלינו, ובמקום שנאפשר להם, אנשים צעירים ובריאים, לעבוד ולפרנס את עצמם ולבטח אותם בביטוח, בחוק ביטוח בריאות ממלכתי. אנשים שעובדים גם ככה צריך לציין. באמת, חשוב לציין, סיוון, אני שומעת את מה שסיגל אומרת פה, אנשים עובדים, כולם עובדים, הפייק ניוז האלה כבר לא עובדים עלינו. חשוב להעביר את הנתונים. חצי מיליארד שקל, כשיש לנו נשים מוכות שהמקלטים שלהם נסגרים, שרק שניים נרצחו אתמול, שיש לנו נכים שמבקשים שכר מינימום, שיש לנו אמהות חד-הוריות שנזרקות לרחוב, וזה יוצא על מסתננים בלתי חוקיים, וחשוב להעביר מסתננים, סיוון, כי עם כל הכבוד לזה חוקיים, שרוצים שהם יעבדו פה, האנשים האלה הם לא פליטים. אם הם היו פליטים, זה היה דבר הם אחד. הם לא פליטים כי מדינת ישראל לא בודקת את בקשות המקלט שלהם. מדינות שבודקות בקשות מקלט של אריתראים וסודנים ברחבי העולם, מוצאות של למעלה מ-90% אחוז. אולי מדינת ישראל לא בדקה, אבל בית המשפט לזכויות בשוויץ רק לפני שבוע אמר קבל עם ועדה בהחלטה תקדימית שהאריתראים יכולים לחזור למדינתם. אם היית קוראת ההחלטה, אני קראתי את ההחלטה, הריקות צבאית היא לא סיבה לחזרה, ונוסף על שוויץ גם נורווגיה ודנמרק. סיגל, שאלה קטנה, תראי, מאי, בואו, למי שלא יודע, נספר קצת את הסיפור שלה. מאי נולדה, גרה בדרום תל אביב, במקום שאי אפשר להתעלם בו גם מהסבל הגדול מאוד של התושבים, אני מניח. בהחלט. אין שום סיבה לכך שכל אותם מבקשי מקלט יהיו מרוכזים בדרום תל אביב. מדינת ישראל היא זו שאשמה בכך שהם מרוכזים שם. לא היו נותנים להם אשרות עבודה. נותנים להם אשרות עבודה, סיבה. זה לא נכון. אני לא יכולה לשמוע את השקרים האלה ולשבת בשקט. כולם עובדים ומרוויחים יותר ממני ומעוד אנשים. האנשים האלה, הכסף הזה צריך להיות מושקע בתושבי דרום תל אביב. סיגל, בואי תישארי איתן. למה? למה? כי את יודעת למה? כי קשה לשמוע שקרים, סיוון, קשה לשמוע לאנשים, קשה לשבת ולענות. אני אשמח שניתן לסיגל גם לדבר, בואו ניתן לה. אבל סיגל, בואי תשבי, אנחנו נותנים לך כאן את כל הבמה, זה בסדר. השאלה אם אפשר שיאמרו לנו ושלא ניכנס זו לדברי זו. אז בואי, הנה, בבקשה, שבי. אני ראיתי רעיונות איתה, היא לא נותנת לאף אחד לדבר. מה לעשות, כשאני שומעת שקרים ודברי אבל, כשאת מייצגת ארגון שפשוט מממן מסתננים בלתי חוקיים. אז בואי ניתן מאי לסיגל רגע להשלים את התשובה. הנה, אנחנו רואים ששומעים אותה גם, הם מסדרים לה עכשיו. מסדרים לה את המיקרופון, שומעים עכשיו את סיגל, אז הנה היא מחזירה את הדברים. בואי סיגל בבקשה תגיבי לדברים, בבקשה. סיגל, את יכולה להגיב לדברים. כן, בית הדין לזכויות אדם בשוויץ קבע שאריתראי אחד נמצא לא אמין. זה לא אומר שכל האריתראים הם אינם פליטים. עדיין, גם בשוויץ וגם במדינות אחרות, אריתראים באחוזים מאוד מאוד גבוהים, ממוצע של 90% מקבלים הגנה ואינם מגורשים. זה שפה חוגגים על אותו פסק דין בודד, זה עדיין לא אומר שאפשר לגרש מפה את האריתראים. אבל שוב, אני רוצה לחזור לנתונים. הנתונים האלה מוכיחים שמדינת ישראל משקיעה הון עתק בכליאה של אנשים. זה לא נכון. רוב הכסף הלך לשירותי בריאות. מעל 100 מיליון שקל של שירותי בריאות על מסתננים. את יודעת היום, סיוון, אם אזרח ישראלי שומר חוק ומשלם מיסים, יהיה בבית חולים ולא יהיה לו כסף, יורידו אותו מבית החולים. אבל מסתננים בלתי חוקיים מקבלים אשפוזים ואחוזי לידות מטורפים של האריתראיות. הכל בחינם, אין כסף על חשבון משלם המיסים. הכסף הזה הוא גם על הביטחון שמשטרת ישראל צריכה לקבל. משפט אחרון שלך, סיגל, לפני שאנחנו מסיימים. 6 מיליון לשירותי בריאות, לא רק למבקשי המקלט, רק לכלל המסתננים הבלתי חוקיים. ואת לא כל נכון. זה היה אפשר למנוע שקר. אם מדינת ישראל לא הייתה מאלצת את המעסיקים לבטח אותם בביטוח בריאות פרטי, אוקיי. ומאפשרת להם להיות מבוטחים בחוק ביטוח בריאות ממלכתי מי, כמו כולנו. מאי וסיגל, נראה לי שכאן באולפן לא נגיע להסכמה, נשאיר את זה לצופים שלנו. אנחנו מאוד מודים לשתיכם, סיגל רוזן, מאי גולן, תודה שהגעתם. תודה. תודה. אז כאמור נשמח לשמוע את דעתכם. אנחנו יוצאים להפסקה האחרונה, ואחריה המשלוחים בסדר.